נאמר מתוך פרשת שבוע ויכוח שהוא מעשי יומיומי אם לא שעה. זה הוויכוח שהגמרא בסוטה דף מ"א, שבאמצע הגמרא, יש לכם את הגמרא פה מצולמת, דרש רבי יהודה בר מרבא ביתמר רבי שמעון, מותר להחניף לרשעים בעולם הזה, זה עלמא דשיקרא, בעולם הזה זה המנהג, ברומא תתנהג איך שנוהגים, שנאמר בעתיד לבוא, זה עולם אידיאלי, לא יקרא עוד הנבל נדיב ולכן לא יאמר שואה, זה משהו אחר, זה לעתיד לבוא. פה צריכים לשחק את המשחק כמו שיודעים לשחק, ואם רוצים להצליח ברור שמחליפים לרשעים, הם אלה שראשי המדינה, הם אלה שמנהיגים ראשי האומות, עשיו, מזיזים את העולם, מה אנחנו לא נחליף להם? אנחנו נשאר באיזשהו מערה ולא נהיה מעורים? לא שייך. רבי שמעון לקיש אומר, אני אביא לך הוכחה מפרשת שבוע, יעקב כשהוא בא לפני עשיו, הוא אומר שאתה נראה, הפנים שלך, תראה שיח חניפות, אתה נראה לי כמלאך אלוקים. כך הוא לא פחות ולא יותר להגיד שאתה נראה טוב, אבל להגיד כראות פני אלוקים ותרצני. ופליגי דרב לוי, כמובן שגם רבי יהודה וגם רבי שמעון בן פזי שאומרים שמותר להחניף, הכוונה הם לא חולקים על הגמרא שהיא בהמשך בדף מ"ב, שהגמרא אומרת מה רבי יהודה בארבע כיתות לא מקבלות פני שכינה, כת ליצים כת חניפים, לא לפניו חנף יבוא. הם מודים שחניפות זה לא כת חניפות, זה ודאי שיא העיוות וברור שזה דבר שלא מקבל פני שכינה. הם רק אומרים שבעולם הזה כשצריך מקום נזק, מקום צורך, מקום כשזה נוגע לדברים גדולים, בזה הם התירו. ועל זה בא רבי לוי וחולק. פליגי דרבי לוי, יש לכם את הגמרא, דאמר רבי לוי, משל שיעקב ועשיו למה דבר דומה, לאדם שזימן את חברו והכיר בו שמבקש להורגו. אדם נמצא לבד עם מישהו ומתחיל לראות אצלו בעיניים רצח, זה נראה, הוא מתחיל לפחד, והוא מתקרב לפלאפון והוא רואה שהוא כאילו זז לקראתו שהוא לא נותן לו, אז הוא מתחיל להגיד שנראה לי שיש לי שיחה מאיזשהו עוזר ראש ממשלה, והוא מנסה להגיד לו כל מיני דברים שמזכירים שאני מקורב, אל תחשוב שלא יחפשו אותי, יש לי היום בערב פגישה ב9 עם ביבי. אז אותו אחד שלפניו מבין שמסוכן להתעסק איתו, אז זה מה שהוא אומר, טעם תבשיל זה שאני טועם, זה בדיוק מה שהיה לי אתמול בערב כשאכלתי עם ראש הממשלה ברעייתו, זה בדיוק אותו טעם. סתם אתה אומר על מנת שהוא יבין, זה מה שאמר יעקב, כראות פני אלוקים, תכוון מה אתה חושב שאני מלאכים אצלי זה חדש? אני אתמול הייתי מפגש חזיונות, חלומות, אני מכיר מלאכים, טוב, ואתה דווקא מזכיר לי, אחד הוא לא אמר לו, וזה כתוב בראשונים, שזה נשמע לשני פנים, הוא לא אמר איזה מלאך, אולי מלאך רע, לא אמר איזה מלאך אתה נראה, אבל הוא רצה להגיד שאתה נראה לי כמו מלאך, על מנת שעשיו יבין אם יש לו עסק. כלומר אומר רבי לוי שאסור להחניף גם במקום סכנה כמו הסכנה הזאת של יעקב ועשיו. אמר, ועכשיו הגמרא מתחילה להתחמם, וזה לא קצת, וברגע שנראה ראשונים אז אנחנו מתחילים לבנות פה מידה, ולמדנו את זה, וזה מידה שמאוד חשוב ללמוד לעומק ולשמוע ולהרגיש מה שחז"ל חושבים על חניפות, על מנת ליישם את זה, ועל מנת להתקרב לדעת תורה. אמר רבי אלעזר, כל אדם שיש בו חנופה זה לא איזושהי עבירה, מביא אף לעולם, שנאמר בחטפי לב ישימו אף, אף זה יותר גרוע מכעס, זה משהו משתוללים, כלומר זה משהו, כל סדרי בראשית משתנים, התבואה, לא, הארץ תפסיק לתת כוחה ויצאו דברים אחרים, כל מה שטבעי, הכל יהיה
שאין תפילתם נשמעת, שנאמר לא יישבו כי אז לא יהיה שום שמיעה לתפילה, כי לא מכירים אותם, הם בתחפושת, הם חנפים, לא יבואו לפניי. אמר רבי אלעזר, כל אדם שיש פה חנופה, אפילו עוברים שממימן, מקללים אותם. שנאמר, אומר לרשת צדיק הזה, יקבו העמים, בין כובע לקללה, שנאמר לא קבו כל, בין נאמר לעוברים, שנאמר, ולאום מלאום יאמץ. פשט טוב, שכחתי, מה זה אפילו עוברים? תנסו לחשוב, למה דווקא עוברים? אולי בהמשך השיחה, אבל בינתיים תנסו לחשוב לבד, מה חז"ל מנסים להגיד שאפילו העובר, שהוא שומע תורת אמת, לומד עם המלאך, והחניפות הזאת מעצבנת אותו. אמר רבי אלעזר, כל אדם שיש בו חנופה נופל בגיהינום. אוי, אומרים לה רע טוב, לטוב רע. מה כתיב אחריו? שהכל הפוך. ואמר רבי אלעזר, והאחרונים פה מאוד התלבשו על רבי אלעזר הזה, כל המחניף סוף נופל בידו, זה לא יעזור. אתה חושב שאתה תחניף לו והוא יהיה חבר שלך? הוא בסוף ישחק איתך ותיפול בידו. עד כדי כך מסביר רבי אלישיב, שהיה הווה אמינא שגם במקום פיקוח נפש לא יעזור חניפות, ואל תהיה חנפן אפילו במקום פיקוח נפש. למה? הווה אמינא, כי אומר רבי אלישיב חשבון, כתוב בגמרא שכל המחליף לחברו סוף נופל בידו, אז בין כל זה לא יעזור. אם זה לא יעזור, אז מי תהיה לך? ולכן תהיה חזק גם במקום פיקוח נפש. אם אינו נופל ביד בניו, אז ביד הנכד, זה לא יחזיק מעמד, זה זמני, זה ניצחון זמני, זה שקרי, והיא לא תצלח. כל זה כמובן המשנה בסוטה, למעלה המקור לפני זה. המלך עומד ומקבל וקורא יושב. אגב זה המלך עמד וקיבל, וקרא עומד, ושיבחו החכמים. וכשהגיע ללא תוכל לצאת עליך איש נוכרי, זלגו עיניו דמעות. הוא אגריפס, אבא של הגוי, אמא יהודייה, אז הוא יהודי. ובכל זאת, הוא שמע, תוסו מסתפק, או שהוא שמע שעדיף לא להיות מלך, זה לא כבוד ישראל, או שאסור, כי זה איש נוכרי, אז הוא התחיל לבכות. ועל זה כתוב שהחכמים מיד קפצו, והרי זה מעמד מאוד מכובד, כל עם ישראל, ואי אפשר לתת לו להתבזות, הוא מתחיל לבכות, והם מיד פיסו אותו, ואמרו, אל תתיירא אגריפס, אחינו אתה, אל תדע, יש קיצונים שמפגינים בחוץ, לא נורא, אנחנו אלה ששולטים, תראה, הציבור איתנו, ואנחנו המתונים, ואתה בשבילנו כמו אח. ונכון שיש קיצונים שאומרים, בגלל שאם אבא גוי לא טוב, אל תדאג, אחינו אתה. אומר תוספות, וזה התוספות למטה, סוף מקור מספר 3, כל המחליף לחברו, יש לפרש שלא במקום סכנה. עכשיו, חשוב, לפני זה כמובן, על החניפות הזאת שבימי אגריפס, מה כתוב בהתחלת הגמרא? תנא משמי דרבי נתן, באותה השעה נתחייבו שונאי ישראל כליה, שהחליפו לו לאגריפס. מיום שגבר אגרופה של חנופה, נתעוותו הדינים, נתקלקלו המעשים, אין אדם יכול לומר לחבר מעשה גדולים מעשיך. והחניפות הביאה אסונות, ושינוי סדרי בראשית, זה לא איזו עבירה. החניפות, נתעוותו הדינים ונתקלקלו כל המעשים. כי כל אחד יכול לעשות, והוא יודע שבאמת לא, אם יש לו קצת כוח, אז כולם יחניפו לו, וגם הרבנים, וגם בסוף, אדם רואה, בחור ישיבה רואה שהרבנים מחניפים לכל מיני אנשים שהם לא למדו, אז לא צריך ללמוד כל כך. הם רואים שהם מחניפים לאנשים שהשתתפו בהתנתקות, אז לא נורא. הם רואים שמחניפים לאנשים שעוברי עבירה,
אז רואים, הנה, עוברי עבירה, אפשר לתת כמה שיחות שאתה רוצה, בסוף, אתה בעצמך צריך אותו ומכבד אותו ומחניף לו. אז ממילא הכל מתהפך ונתעוותו הדינים. ויש איזושהי ישיבה שהגיע תורם, כל תורה, שלמה זלמן, סיפרנו את זה, והוא הסתכל על התורם, ומשהו בסגנון מאוד בוטה, שהחבר'ה פה שיושבים לפניך, משהו בערך בסגנון שהעולם הבא שלהם הרבה יותר גדול משלך, ואתה לא יודע בפני מי אתה עומד, אתה לא יודע איזה זכויות, אתה צריך להגיד לנו תודה שיש לך איזשהו חלק במה שיש להם, משהו בסגנון הזה, על מנת שיהיה ברור שהוא נוגע במשהו עצום וקצת עוזר להרים, אבל אתם העיקר. זה כי הוא הבין שאם לא, אז הכל מתעוות. בא תוספות ואומר, תוספות הראשון הוא תוספות מעניין, שהוא דן האם מדובר שהאבא של אגריפס הוא גוי ובעצם מדאורייתא הוא מותר להיות מלך, אבל זה רק איזשהו מעלה, אז אם ככה לא נורא שמחליפים. לכן הוא אומר שמדובר שפוסקים שגם אם רק אבא הוא גוי ואמא יהודייה, בכל זאת הוא פסול להיות מלך, והוא בעצם לא אמור להיות מלך. וכאן, וזה העונש החנופה בדבר עבירה, שמחניף לחברו מחמת יראתו מפניו, ואינו חושש על יראת הקדוש ברוך הוא, ועושה עין של מעלה כאילו אינו רע, וזה כפירה, וחניפות זה כאילו שמתחפשים, וכאילו שמסתובבים, שבצורה כזאת שהקדוש ברוך הוא גם לא מכיר, הכל שקר, ואין אמת, אז בזה נתחייבו שונאי ישראל כליה באותו מעמד, שמה אתה מצפה להם? זה מלך שזה לא איזשהו תקציב של משרד הדתות, זה תקציב, ובשנייה אחת הוא סוגר לך את כל המפעלים של תורה, והוא מלך טוב, גם מתרגש, זה לא יפה, שזלגו עיניו דמעות, אז אמרו, הכינו אותה, הם גם לא אמרו שאתה קשר להיות מלך, והתורה היא לא צודקת, הם אמרו, הכינו אותה, על מנת שלא יהיה פה תקלה, והוא יתעורר בעוד שעתיים, ויחרים את כל עולם התורה וכל הדתיים. ובזה כתוב שמהיום הזה אין נתחייבו שונאי ישראל כליה ונתאבדו הדינים ונתקלקלו המעשים, וכאילו החינוך זה לא אותו חינוך. זה היה נקודת המפנה. אומר תוספות, כל המחליף לחברו, יש לפרש שלא במקום סכנה. אבל מחדש תוספות, אם זה פיקוח נפש, מותר. תודה רבה. הכל מותר בפיקוח נפש. אז יש כאלה שלומדים את התוספות, שהוא לא מתכוון פיקוח נפש. מתכוון סכנה. יש כאלה שלומדים את התוספות, כמו שרב אלישיב למד, שהיה באמינה שגם מקום פיקוח נפש אסור, בגלל שזה בין כה לא יצליח. אבל יש, ומשה פיינשטיין שלומד, זה דברים שהזכרנו, ונאמר את זה עוד פעם, וגם נגיע לאיזושהי הבנה חשובה וחדשה קצת, בכל היסוד של חניפות. אומר רב משה פיינשטיין, שתוספות מביא ראיה, זה לא פשוט שמקום פיקוח נפש מותר להחניף. כי להחניף זה גורם, זה מקלקל את כל הבריאה, זה הכל מתהפך. אבל, אומר תוספות, יש לי ראיה מהגמרא בנדרים, שזה הגמרא שמצולמת, הגמרא המפורסמת, שאולה היה בדרכו לארץ ישראל. התלוו לו אליו שני אנשים מהמאפיה, ואחד מעולם התחתון, ואחד קם ושחט את החבר שלו, רצח. תווכחו, דקר אותו. והוא עם אדם בעיניים, רצח בעיניים. והאדם עדיין בצבץ ויוצא, מסתכל לאולה, אם אולי יגיד משהו לא נכון, הוא גם מסוגל לדקור גם אותו. אומר לו, עשיתי בסדר, קצת לחץ, כלומר מה, אתה הולך להרזין עליי, או שאתה, יש לך בעיות עם מה שעשיתי, או שאני לא צודק, תראה מה הוא עשה לי. ואולה אמר
אם נופרה לבית השחיטה, ודאי, והיית צריך לקרוא אותו לשניים, אז היית צריך לגמור את זה, כמו שצריך. כשאולה נכנס לארץ ישראל, הוא הגיע לרבי יוחנן, והוא שאל אותו, דיון חס ושלום, החזיקו ידי עוברי עבירה? אולי לא מחיתי, אולי לא עמדתי כמו שצריך, ואולי החנפתי לו קצת? אמר לי, לא, בסדר, נפשך הצלת. העיר רב אברום שפירא, שאולה היה אז בחו"ל. בחוץ לארץ זה באמת העמידה, שהם מפחדים. אם הוא היה נכנס, ברגע שהוא נכנס לארץ, כי עד כמה זה רבי יוחנן, הוא הרגיש איזה פחדנות ואיזה מורך לב, וזה לא התאים לכל המידות הגדולות של אנשי ארץ ישראל, אבל אמר לו, אולה, בסדר, פיקוח נפש, וזה ההיתר שלך, וזה לא היה פשוט. אומר רב משה פיינשטיין, למה זה לא פשוט? זה דברים שחייבים ללמוד אותם, שהים של שלמה, המפורסם, שאומר הים של שלמה, שיש דברים שגם פיקוח נפש לא יעזור לך. וכשכינסו את כל החכמים, ושאלו אותם שאלות, והמתייוונים רצו, והיוונים רצו לראות אם התורה היא הומנית, והם שאלו אותם, תגיד, מה הדין בשורש הגוי, בשורש ישראל, שנוגח שורש הגוי, וקשה מאוד להגיד פטור, וקשה מאוד להגיד שאין חצי נזק בשורש היהודי, בשורש הגוי שנוגח שורש היהודי, משלם נזק שלם ולא חצי נזק, וגם בשור טעם, לא טועה, ובעיקר שורש היהודי, שנוגח שורש הגוי, פטור. איך תגיד את זה ליוון המתקדם, וגם זה מסוכן, יכולים לעשות הרבה נזק גם בגוף, והם לא ויתרו, הם אמרו את ההלכה, כי אדם, הרב שכטר, שהוא יהיה פה בעוד שבועיים, בעזרת השם לשבת, שבת שלמה הוא יהיה איתנו עוד חודש, הרב שכטר הסביר פשט במהרש"ל, כתוב לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, 10 הדיברות, מה זה לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי? לעוות את הפנים של הקדוש ברוך הוא, התורה היא הפנים של הקדוש ברוך הוא, ככה אנחנו הקדוש ברוך הוא, ואם מישהו יעיז לעוות את התורה ולשנות, הוא יהיה באיזשהו פורום עם נשים פמיניסטיות, וישאלו אותו, תגיד, מה אתה רב, שמענו שאתה מתון ואתה שייך לזרם הפחות קיצוני, מה אתה חושב על נשים לעדות? ואתה יכול להרוס לעצמך את כל הקריירה, כי אתה על תקן הרב המתון, קיצונים יש להם, ואתה רוצה להגיד שנראה לך בזמן הזה אפשר להקל, וכן אי אפשר לא לתת לאישה והיא לא פחות אמינה, אם תגיד כזה דבר, יהרג ואל יעבור, כך אומר הים של שלמה. למה יהרג ואל יעבור? כי עיוותת את התורה, עיוותת את הפנים של הקדוש ברוך הוא, והיה הווה אמינא, שכל חניפות, כשזה נוגע לאיזשהו דין תורה, ואתה מדבר על רצח, ואתה אומר יהוד עבדי, כן עשית בסדר, מגיע לו למות, אז אתה בעצם מעוות את הצדק, מעוות את התורה, אז היה הווה אמינא שאת זה אסור, כמה שמלן שמכיוון שהוא לא שאל אותו האם מותר לרצוח בתורה, הוא יודע שהוא רב, והוא מקפיד על הלכות רציחה, והוא רק שאל, האם אתה, הוא התכוון, האם אתה תלשין עליי, האם אתה לא מכבד אותי עכשיו, האם אתה נגדי, האם אתה לא מבין אותי, ועל זה הוא אמר, אתה בסדר גמור, היית צריך לקרוא, מבחינתך, היית צריך לקרוא אותו לשניים, לא שזה מותר, כל אחד מבין שאני לא חושב שמותר לרצוח, אבל מותר לי כן להחניף ולעגל פינות, כשזה נוגע לפיקוח נפש ממש, אבל היה הווה אמינא שאסור גם במקום פיקוח נפש ממש. אנחנו כשלומדים את הסוגיה של חנופה, בוא נאמר שני מקרים בצד השני, סתם על מנת לתרגם את זה קצת בשפת המעשה, אבל
לראובן יש אח, שמעון, נשוי לגויה. לגויה נולד בן משמעון. הוריו של ראובן ביקשו ממנו דבר אחד, אל תקרא את המשפחה לשניים, תלפן אליו, להגיד לו מזל טוב. ראובן חשש שבברכה הזו יש פה משום חניפות. האם הוא שאל את הרב שיינברג, אם לא טועה, והשיב לו בתוקף, בשום פנים ואופן אסור לאחל ברכה זו, זו חילול השם. מה אתה אומר מזל טוב שנולד ילד מנישואי תערובת? זה לא מזל טוב, אל תשקר, אל תחניף, אל תפן אליו. העוזרת הגויה וכדומה, מקרים בסגנון הזה. אנחנו למדנו פעם פרשת חיי שרה, שמענו אדוני נשיא אלוקים אתה בתוכנו, על כל העניין הזה של ריבוי תוארים, תארים שכתבו, היה הרבה מה להגיד לאחרונים על אנשים שחשוב להם להגיד הרב הגדול הגאון ותמיד ולא משנה מי, ומגזימים ויודעים שהוא לא גאון והוא לא גדול, אולי יש לו תפקיד חשוב ואולי הוא לא גאון מפורסם, ומוזילים ומרבים. דיברנו על זה שאמרו בשם הרב שך שבכל פעם הוא נמצא בחתונה הוא מגלה עוד 7 גאונים ובשעת הכיבודים, והמציאות הזאת שבתקופות קודמות אם ידעו מסכתות רבות בעל פה אז הוא רב, ובזמננו החושך יחסי הארץ וידע קצת תורה הוא כבר רב, אם ידע קצת יותר אז הוא כבר גאון. ואומר רב אלישיב, כל זה מפחיתות הדורות. זה לא שאנחנו פתאום יש לנו הרבה גאונים, זה שאנחנו פחות אמיתים עם עצמנו כציבור ומפחדים מכל מיני אנשים עם כוח. והוא אומר, דיברנו על זה, שבתחילת מסכת אבות מרגישים הבדל בתוארי חכמי המשנה. שמעון הצדיק, אנטיגוס איש סוחו, יוסי בן יועזר, עד שבן רב שמעון גמליאל, רבן גמליאל, גדול מרבן שמו. מה הכוונה? שבתקופות, היו תקופות שלא היו צריכים לפאר את גדולי ישראל, הלל, שמאי, והיום הגמרא אומרת, ממה תלמידי חכמים מציינים עצמם בגדים נאים? כי הם לא בני תורה. ודווקא המציאות הזאת שגדול מרבן שמו, שרק את השם לבד אמור אומר את השם, יש לצליל מיוחד ומיד מבינים את התוכן של האדם. אנחנו חושבים שפה בישיבה כמה שיותר להשתמש בשמות הפרטיים של הרבנים, הרב זה, השם הפרטי כמה שיותר, לא, השם המשפחה זה מאוד מביא ריחוק ומאוד פורמלי, וזה לא שם פרטי, הרב עם השם הפרטי כמה שאפשר, כי זה מראה הכי קשר, ושאתה מכיר את האדם, לא את התפקיד שלו, ויש קשר אמיתי. והאחרונים מאוד, רב קיבי איגר זה בשבילו היה, הוא ניסה להפחית את התוארים, אבל זה גרם לו כל מיני בעיות והוא ביקש, את הציטוט המדויק, הוא ביקש שהקפידו בזה לאחר מותו ובספרו להוריד את כל הנושא הזה כמה שאפשר, את הנושא של ריבוי תוארים מחשש חניפות. מה רע? בואו נרבה כבוד ונחניף ונעשה הרבה אנשים שמחים. איפה פה העומק של הרוע של המידה? נתחיל לראות דברי הרב קוק בשמונה קבצים, אבל זה בעצם סיכום, נראה את זה כבר עכשיו, ואחרי זה נלך קצת אחורה. כשמסתכלים באמת בצד הטוב של כל אחד ואחד, מתאהב האדם, יש לכם 8 פרקים, רש צדי וקפ"ד. כשמסתכלים באמת בצד הטוב של כל אחד ואחד, מתאהב האדם לבריות בחיבה פנימית. אם אתה באמת מתבונן בפנימיות, ובעין טובה, אז אתה תראה הרבה טוב, ואתה לא צריך לשום אבק של חנופה, כי ההתעניינות בצד הטוב שהוא פוגש תמיד, מחסה ממנו באמת את כל הצדדים הרעים. ומה שהרב קוק אומר במשפט הזה,
החניפות היא בעצם תחפושת מאוד גדולה, אתה לא רואה את האדם, ואתה לא רואה את המציאות, ואז אתה באמת גם לא אוהב את האדם באמת, אתה לא יורד למי הוא, ואין צורך לזה. אם באמת היית מלא אהבה אמיתית, אז היית מכיר אותי טוב, היית מכבד, ובלי שום חניפות, לא צריך את החניפות, אם אתה יורד לעומק. אומר שמונה קבצים בקטע הבא, צריך להתבונן במנוחת רוח על כל הפגמים הנמצאים מתגלים לעינינו. החניפות היא באה לחפף, לא להיות ביקורתים, ולא לראות שום פגם, כי אני מפחד, אני אגלה פגם, אז א', אני אצטרך לתקן, זה כבר גדול עליי. שנית, אני אראה פגם, אז אני אצטרך להתאמת איתך, להתאמת עם המשפחה, להתאמת עם הציבור, להתאמת עם מערכות גדולות, ומי יש כוח? לכן נכסים, אין פגמים, הכל טוב, ושלא יעיזו לדבר לא נגד אף אחד, ונגד החרדים אפשר, נגדנו הכל מצוין, אנחנו תכלית השלמות. למה? כי אנחנו מפחדים נגד החרדים גם אסור, כן? הוא אומר ככה, אפילו מקדושה שבקדושות, אין להחניף לשום אדם, לשום נטייה, כי אדם שיש לו את המידה הזאת של חניפות, יתרוממו משפלות מעמדם וירחיבו את עמדתם, ייכנסו לגבול הקודש, יקדשו ויתקדש לכדי שם השם הגדול והקדוש ומלוך על כל העולם כולו בכבודיך, וכל הרשעה כולה כעשן תכלה, ויקבע השם צבקות במשפט, וכן הקדוש נקדש בצדקה. החנפן הוא לא קשור לכל תפילות ראש השנה, הוא לא קשור לכל יסוד המלאכת השם בעולם, הוא חי בעולם שהכל מעוות, הוא לא רואה כלום, רע טוב, והוא לא מצליח, הוא לא יגיע לשום תיקון עולם, הוא לא יגיע לשום ביור הרע, והוא לא מחובר עם מה שהוא אמור לעשות בעולם הזה. עכשיו, זה היסוד הזה של חניפות. כשדיברנו על ריבוי תוארים, זה חשוב לאנשים שלומדים תורה, כמובן האדם מחניף ראש ובראשונה לעצמו. הוא מאוד אוהב את עצמו, הוא מאוד מפרגן לעצמו, וזה החניפות הכי גדולה, שהוא לא אמיתי, ואין לו שום חשבון נפש, והוא מחליק, ואצלו הכל טוב, מה שקורה אצלו לא שייך שיהיה רע, הוא מפחד לבקר את עצמו, הוא מפחד מהאתגרים, הוא מפחד מלהסתכל על עצמו בראי, במראה, ולראות את עצמו באמת, לכן הוא שם כל מיני תחפושות שזה לא הוא, וזה עיוות בסיסי. עיוות נוסף, וזה הכל המשך, מה שחז"ל דיברו הרבה, יעקב ועשיו, שהוא לא מכיר מי זה עשיו. עשיו באמת נהיה חזק, ויש לו הרבה מקום בעולם, ומרוב
שמותר להחליף לרשע במקום סכנה, אז הוא לא מבין את המציאות של רשע, את האיום של רשע, זה שזה טרור, זה שהוא בא לנשל את הארץ, הוא לא מבין. מרוב מחושבנות הוא שכח לגמרי מי הוא ומה הוא ומה תפקידו וייעודו, ומרוב שלא נעים להגיד בפני אומות העולם שהארץ הזאת היא שלנו, בהחלט של כולנו, וכל ההכרזה של הרב צבי יהודה, זה לא עובר מסך. אז ציבור שלם, וכולנו שכחנו שבאמת הארץ הזאת היא שלנו, ושכחנו שבאמת עומד לפניך הרשות הפלסטינאית, שציבור שלם מחניף ותקשורת מחניפה, והם יודעים שזה שקר, והשקר הזה מתחלחל, והכל מתעוות, והכל מתהפך, והחניפות הזאת מתחילים להרגיש מה החז"ל ראו בזה, איך הם הבינו שהדבר הזה משבש סדרי בראשית. תסתכלו ברבנו בחיי, ספר כד הקמח, אמר לרשע צדיק אתה יקבו העמים יזמרו לאומים, יזהיר שלמה עליו השלום בכתוב הזה על מידת החנופה, כדי להעמיס אותה בעיני הבריות, כי מישהו חנף מחריב את כל העולם כולו, ובעוון החנופה התפועה מתמעטת בעולם. זה פועל פיזית על התבואה, והוא שדרשו זל בארץ חנופה תחת יושביה. אמר רבי יצחק רץ עבר מחנפה ליה ואם מחנפה לך. למה? כי עברו תורות, עברו שתי תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. דבר מפורסם, מישהו חנף, חנפן, הוא מורד בקדוש ברוך הוא, שהרי עבד על ידי אדוניו מניח אותו ועובד זולתו, הרי הוא מורד בו, עושה עין של מעלה כאילו לא רואה, לכן החנף כיוון שהוא עובד את הבריות, הרי הוא מניח לקדוש ברוך הוא מורד בו. ועל מידה זו ירמיהו הנביא מוכיח לישראל שהיו מחליפים, והיו באים לבית המקדש ודרשו חז"ל ואיכה, היו שרי הקהלים. למה נמצאו ישראל קהלים? מה האיילים הללו בשעת שרב הופכים פניהם? כך היו גדולי ישראל רואים דבר עבירה הופכים פניהם. אמר ישעיהו פחדו בציון חטאים, שהוא קשה מן הפחד, כשחנפים מחליפים לקדוש ברוך הוא והם ננשים בעונש גדול. אומנם מצינו חנופה שהיא מותרת, וזהו שהחניף יעקב לעשיו. אומר המהר"ל, אמר רבי אלעזר, כל אדם שיש פה חנופה נופל בגיהנום, שאין גיהנום רק ההיעדר, ולפיכך המחליף שאומר לרשע דבר שאינו ראוי להם הגיהנום, שהיא שהוא היעדר המציאות, ואינו דומה המחניף למשקר, כי המחניף עושה מן הרע טוב, זה היעדר גמור. המשקר זה שקר, אבל הם דברים שאפשר שיהיו, ויש איזשהו משהו שאתה רוצה, שקר. חניפות, שהיינו חושבים שזה הרבה פחות משקר, כי חניפות מה עשיתי? אני כולה מחמיא לו, ואני מנסה למשוך אותו ולהניע אותו לצד שני. מה כל כך שקר? זה סתם אני עושה דמיונות. אומר המהר"ל, המחניף שמדבר דברי חלקלקות וחנופה, דבר זה לא שייך במציאות כלל, עושה מהרע טוב. אמר רבי ירמיה, מיומר כל שבחו, זה נראה כדברי חנופה שמחניף לו. אם לא יספר שבחו כלל, זה לא גורם אהבה. אז כשאתה מדבר עם מישהו, לא להחניף, לא עד הסוף, מקצת שבחו. ד' כיתות לא מקבלות פני שכינה, כי הד' כיתות האלה רחוקים מן המציאות. הליצנות זה עולם של דמיונות. כמה זה סוטה כתוב, כל אדם שיש פה חנופה, מביא אף לעולם, שנאמר חנפי לב, כל אף זה דבר שיוצא מן היושר, אין לך דבר יוצא מן היושר כמו החנופה. כפי שאומר לרשע צדיק אתה, זה יוצא להפך, לפיכך מביא אף. מי שיבין בחוכמה ידע ויבין, כי ראוי אף, חורי אף, זה הרבה יותר מחימה, אז שאין תפילתו נשמעת. עכשיו גם כן תפילתו כאילו הייתה חנופה, אתה מתחיל להחניף לקדוש ברוך הוא, עבודת השם שלך היא חניפות אחת גדולה, לא רק כלפי הציבור שאתה מנסה למצוא חן בעיני הרב, בעיני ההורים, בעיני הסביבה,
בעיני אני האחר שלך, אלא גם אצל הקדוש ברוך הוא אתה מחניף לו, אתה לא עובד אותו באמת, ואתה לא מחפש קרבת אלוקים, אתה מנסה לעשות כאילו, שהוא לעשות וי, שיהיה בצד שלך, אבל אתה עושה עין של מעלה כאילו לא רואה, וכאילו שהקדוש ברוך הוא לא מכיר ולא יורד לעומק האישיות שלך, כי גם אתה מתחיל לא להכיר את עצמך, ואין מפגש אמיתי עם המציאות, כי מפחדים להגיד לציבור החילוני שאתם חיים בשקר, מפחדים להגיד את האמת של הימין בישראל, מפחדים להגיד אמיתות אחרות שעניינם אומץ וגבורה ותורה גדולה, ואנחנו מתחבאים מעצמנו, והכל זה חשבונות, שהחשבונות בסוף זה מביא לעבודת השם שקרית. עבודת השם שמחניפים, אומר המהר"ל, זה חידוש, שכאילו התפילה היא חניפות, כאילו אין תפילתו מעומק הלב, כי אין לו כבר לב, הוא הכל מכוסה, כמו שכל עניין המחניף, הוא מדבר וליבו בא לימו. חז"ל הסתכלו על החנפנים למיניהם, כי יש פה אש, מביאים סמיכה, כי יש פה אורח חשוב, זה סמיכה, יש פה עוד אש, עוד סמיכה, ושהכל ייראה, לעגו לזה, והם אמרו, אתה לא מבין, יש פה אש, עוד תכף הכל נשמתה, בשביל הזמניות והקטנות הזאת, ואתה לא מבין את השקר הגדול שאתה מנסה להסתיר, וכולם מחויכים, טוב לתמונה, ואין שם כלום, וזהו שמובא, דווקא כשהסנהדרין, שראוי שיהיו כל דבריהם במשפט, כשהם אמרו דברים שהם רמזים לחניפות, לאגריפס, אז זה מהפך את העולם. ומה שמותר להחליף לרשעים בעולם הזה, פירוש כמו שיש לרשעים הצלחה, הוא חנופה נחשב להם. כי זה הכל לא ישר ולא אמת. ולכן מותר לזרום עם הדבר הזה, לפי המידה שהשם נוהג עם הרשעים, תעלה בעידנא סגילי, וזה פשוט אמר לו בסוף הוא גולה, כי הדיבור שהוא חנופה, הם דברים רכים, הכל בנעימות, אף פעם לא מתעצבנים, דיברנו על זה הרבה פעמים, שאבא, שאף פעם לא מתעצבן, הילדים שלו יצאו פסיכיים, כי שום דבר לא מרגיז אותך, ואתה לא שייך, כי אם באמת אכפת לך שהילד רץ לכביש, אז אתה מתרגז, אם באמת אכפת לך שהילד עשה משהו רע, אז אתה מתרגז, ואם הוא לא רואה הכל נעים, אז יש פה חניפות גדולה, וזה ישגע, כי משהו שקרי, כי לא הכל, זה לא המציאות, ותצעק עליי אבא, כי אם אתה לא צועק, אני אף פעם לא יודע מה באמת חשוב לך, ומה באמת מקפיץ אותך, וממה אתה עשוי, הכל תחפושת אצלך, הכל שטחי, וזה מה שאומר המהר"ל, כל דבר שהוא לא חזק, אף פעם לא מתרגש, רפה ורך, אז הוא מתעקר, אתה כזה נעים. פעם סיפרתי שהייתי באיזשהו כנס של שלום עכשיו, כנס שמאלני פה בעיר, אז באתי כאיזשהו סממן ימני בקהל, וזה, הם דיברו כל כך רך, ודיבורים כל כך נעימים, והם ניסו לקיים איזשהו מאבק, איזשהו עימות, והביאו איש ימין השתולל שם, והוא השתלט עליהם. אני גם לא אהבתי איך שהוא עשה את זה, כי זה היה יותר מדי כוחני, יותר מדי אלים, והמנחה שהוא היה אדם כל כך נעים, שמאלני כמו שצריך, וכל כך, הוא פשוט לא השתלט, הוא לא התעצבן, אבל הוא הפסיד את כל האירוע, כי האדם האלים תפס את הכל, ומה שאמרתי אז, אתם רואים מה שקורה פה, בגלל זה אי אפשר לתת לכם את ההנהגה, כי אתם תדברו הכל נעים ותיתנו לפלסטינאים, אין לכם שום דבר חזק, אין לכם שום כוח להשליט שום סדר, כי יש לכם את החניפות הזאת שהכל
והחלקלקות הזאת שהכל טוב, והכל עובר, והחנופה מרוממת מי שמחליף לו, שניהם אין בהם ממש, וכדומה. רבנו יונה אומר, ובזה אנחנו מסיימים, אני מודע לזה שהזמן עבר, בכל זאת, שנייה, בשערי אורחות צדיקים, הוא אומר שמי שרוצה להינצל מן החניפות, אז יעשה שני דברים, ייזהר להרחיק את עצמו מן הכבוד, ושלא יהיה תלותי, שלא ייהנה מאחרים. ככל שויוותר יעקב לבדו, ככל שוישכון ישראל בטח בדד, ככל שנדע להיות עצמאיים וממילא עוצמתיים, ונכיר את הפנים שלנו, ולא אנשים שאנחנו ניזונים וכל החיות שלנו זה מהסביבה, אז נחניף פחות ונחיה דברים הרבה יותר אמיתיים. והמסר הפשוט, וזה יום יום, להסתכל פנימה, לא לסביבה, לא מעניין מה שהסביבה אומרת. היה פה בברנש שתוכחה מגולה והרבה כעסו, והיה פה משהו יפה בתוכחה מגולה, היה משהו יפה מאוד באהבה מגולה, אבל בתוכחה מגולה לפתוח, שמוכנים, מיד כשהראו לי את זה, זה היה התגובה הראשונית שלי, שטוב, לפתוח את הכל, לא מעגלים שום פינה, אנחנו יודעים שאנחנו הכי טובים בעולם, אבל בוא נשמע, איפה לא? הגר"א שכר את המגיד מדובנר, הוא אומר, תגיד לי, אני שומע, כולם רק מחמיאים לי, תגיד לי, בואו נחפש טוב, איפה, מה אני לא בסדר, ומה אני צריך לתקן, ובואו לא נחניף, כל החיים נחניף לעצמנו, והכל, והציבור דתי לאומי, אנחנו הכי טובים בכל, ואני ודאי, וברגע שנהיה פנימיים יותר, ואוהבים את התוכחות, ורוצים חיים הרב קוק כתב את זה יפה, עוד פעם, בוא נקרא וזה נצא, אם נקרא את זה עוד פעם, בשמונה קבצים, שכשמסתכלים באמת, אז מתאהב האדם בפרי בחיבה פנימית, ולא צריך שום אבק של חנופה, וצריך להתבונן במנוחת רוח על כל הפגמים, בתכונת רוח הבאה על ידי יראת שמיים, אמונה, שמוצאה הראשון וכבירה בהם, בתוך כך אין להחליף כלל, לא לשום אדם, לא לשום נטייה, אפילו קדושה שבקדושות, אין חניפות כלל, כי מחפשים אמת, מחפשים דבקות, מחפשים קדושה אמיתית, מחפשים להתרומם, ומחפשים איפה אני יכול להשתדרג, ולא איך אני יכול למצוא חן בעיני הרב או הציבור או הסביבה או החבר'ה, אלא איך אני מוצא חן באמת בעיני אלוקים ואדם.